ערב טוב לנו לכל עם ישראל. אנחנו נמצאים פחות משבועיים ליום הגדול, ליום ראש השנה. אנחנו יודעים שכל התורה שלנו זה אמונה. אנחנו מאמינים באמונה שלמה והקדוש ברוך הוא. זה יסוד התורה. יסוד של התורה זה אמונה. במה להאמין? להאמין שיש בורא עולם, ולא רק להאמין שיש בורא עולם, להאמין שכל מה שכתוב בתורה זה אמת, זה האמונה שלנו. ולא רק מה שכתוב בתורה, אלא כל מה שחכמים חידשו לנו וביארו לנו את התורה, הכל אמת. יש לנו אמונת חכמים, יש לנו אמונה בתורה הקדושה. אם חכמים אמרו לנו שהימים האלה שבהם אנחנו נמצאים, 40 יום, שמראש חודש אלול עד יום הכיפורים זה ימים של רחמים וסליחות, אנחנו מאמינים בזה באמונה שלמה, שבימים האלה אדם יכול לבקש מחילה וסליחה וכפרה מהקדוש ברוך הוא שימחה לו על מה שהוא עשה במשך השנה. ואדם שמאמין, הקדוש ברוך הוא, והוא מתפלל ומבקש, הקדוש ברוך הוא ימחה לו. הוא יגיע ליום הכיפורים ויאמר לו הקדוש ברוך הוא מה שאמר למשה רבנו, ויאמר השם סלחתי כדבריך. אנחנו מאמינים באמונה שלמה שיום ראש השנה זה יום הדין. היום הרת עולם, היום יעמיד במשפט כל יצורי העולם, אם כבנים, אם כעבדים וכו'. כולנו מאמינים. אבל האמונה שלנו בזה היא קצת חלשה. מחילה מכבודנו, אבל קצת חלשה האמונה שלנו בזה. למה קצת חלשה? כי כשתראה בן אדם שיש לו משפט על 100,000 דולר, על מיליון דולר, הוא לא יושב בשקט. הוא מחפש סנגורים, הוא מחפש עורכי דין שימליצו טוב בעדו, שסנגרו עליו. והוא בקושי יושן בלילה, הוא מתעורר בפחד מה יהיה. ומאיפה יהיה לו כסף לשלם, אם חס ושלום, חס ושלום, השופט יכריע שהוא חייב לשלם, מאיפה הוא ישלם. אם היה לנו אמונה שלמה באמת, ואמונה שלמה, שיום ראש השנה זה יום דין, שהיום יעמיד למשפט, איך שאנחנו אומרים בתפילה במוסף ביום ראש השנה, מי לחיים, מי למוות, מי בקיצו, מי לא בקיצו, השם ישמור, היינו יותר מפחדים, היינו צריכים יותר לפחד. אבל אנחנו לא יכולים לברוח, בזה שאנחנו לא מאמינים, זה לא אומר שאין יום דין. יום דין זה יום דין, יום ראש השנה זה יום הדין. אבל אנחנו צריכים גם לדעת, בואו נדבר על החלק החיובי, מה כן אנחנו יכולים לעשות. לפחד, נו, לא זכינו עדיין להגיע למצב הזה של פחד. אבל מה שכן, אנחנו יכולים לדעת שביום ראש השנה אדם יכול לקבוע את עתידו של משך כל השנה הבאה. מה יהיה איתו? יכול לשנות גזרות. ביום ראש השנה אדם יכול לבטל מעליו גזרות קשות ורעות. וביום ראש השנה אדם יכול לגזור עליו גזרות טובות ביום ראש השנה. אבל גם בזה אנחנו לא כל כך מאמינים. דוד המלך בתהילים אומר, אדם ביקר ולא יבין, נמשל כבהמות נדמו. יש עוד פסוק, אל תהיו כסוס כפרד אין אבין. אבל פה דוד המלך אומר לנו, אל תהיו כסוס כפרד אין אבין. אומר לנו, אדם ביקר ולא יבין, נמשל כבהמות נדמו. מה פירוש הדברים? אז רב חיים מבריסק היה מסביר את זה על פי משל. אומר, משל למה הדבר דומה? אדם הולך בזמנם, הולך ברחוב, רואה שני סוסים חזקים, בריאים, והוא מסתכל לראות מי העגלון שסוחב את שני הסוסים. הוא רואה איזה אדם זקן, בקושי זז, אבל הוא רוכב על הסוס, והוא מצליף בסוסים, והסוסים נוסעים ודוארים, ולוקחים אותו למחוז חפצו, לאיפה שהוא צריך להגיע. עומד אותו יהודי בצד ומתבונן, והוא אומר, רגע, הרי הבן אדם הזה, אתה רק מעיף אותו ברוח, הוא נופל מהסוס והוא מת.
הוא אדם מבוגר, הוא בקושי הולך. איך יכול להיות שהוא שולט על שני הסוסים? מספיק שסוס אחד רק יעשה איזה משהו, איזה תנועה, הוא מפיל אותו. ועוד, לא רק שהם לא מפילים אותו, הם לוקחים אותו למחוז חפצו, לוקחים אותו לביתו, למקום עבודתו. הייתכן, איך יכול להיות? מה התשובה? שהם סוסים. מה אתה יכול לבקש מסוס? סוס לא מבין. אם הוא היה מבין, היום אנחנו רואים, אדם מעסיק מישהו, הוא רצה מקבל קצת שכל הפועל, אז במקרה הטוב הוא עוזב ופותח חנות אחרת. במקרה הלא טוב הוא גם נלחם עם הבעל הבית. אבל למה פה הסוס לא נלחם עם בעל הבית? כי הוא סוס. ומסוס אתה לא יכול לדרוש שום דבר. אומר לנו דוד המלך, אדם ביקר ולא יבין. אומר לך דוד המלך, אתה יודע מה יש לך? איזה אוצרות יש לך? אתה יודע מה אתה יכול לפעול ביום ראש השנה? אתה יקר, אתה יודע כמה אתה יקר, כמה אתה שווה, כמה נכס יקר אתה? אבל ולא יבין. למה לא יבין? כי נמשל לבהמות נדמו. ככה דוד המלך אומר, מחילה מכבודנו. אומר דוד המלך, אנחנו כמו בהמות, אנחנו סוסים. גם אנחנו לא מבינים. אם היה לנו קצת דעת וקצת שכל, מה אנחנו יכולים לעשות ביום ראש השנה, היינו מתפללים קצת יותר בכוונה. פעם אחד בא לרב קניבסקי, זכר צדיק לברכה. הוא בא ואומר לו, כבוד הרב, אני מחתן את הילד, חסר לי 100,000 דולר. אבל מה אתה רוצה? עכשיו אתה נזכר? היית צריך להתפלל את זה בראש השנה. אם היית מתפלל בראש השנה, שיהיה לך עוד 100,000 דולר, היית מקבל את 100,000 דולר. או אחד בא אליו ואומר לו, הוא לא בריא, יש לו בעיות. הוא אומר, מה אתה רוצה ממני? איפה היית בראש השנה? למה אז לא התפללת על בריאות, על פרנסה? עכשיו צריך לקרוא רחמי שמיים. בראש השנה זה יותר בקלות. דרשו השם בהימצאו, כראו הוא ביותו קרוב, אומר לנו הנביא. אבל למה אנחנו לא מבקשים? כי אנחנו סוסים, לא מבינים. אבל אם היינו קצת מבינים, בואו נראה מה החכמים גילו לנו קצת מהסודות, מהכוחות שלנו. איזה כוח יש לכל יהודי ויהודי לפעול ישועות. אנחנו יודעים, אדם יש לו איזה בעיה, הוא הולך לאיזה רב, הוא מחפש איזה רב מקובל, רב שמספרים עליו אותות ומופתים. לשם אנחנו הולכים. אומרים לנו חכמים, אתה יכול להיות הרב שיכול לפעול ישועות. אתה לא צריך לחפש רבנים. אתה הוא הרב שיכול לפעול את הישועות ביום ראש השנה. בוא נתחיל ממה שקשור לפרשת השבוע. הגמרא בסוף מסכת מגילה אומרת, תניא רבי שמעון בן אלעזר אומר, עזרא הסופר תיקן לעם ישראל לקרוא פרשת כי תבוא לפני ראש השנה. אומרת הגמרא, למה? אמר רבייה ואיתמר אש לקיש, כדי שתכלה שנה וקללותיה, תחל שנה וברכותיה. אנחנו מבינים מה כתוב פה בגמרא? אם היינו מבינים, אף אחד לא היה נשאר בבית בשבת הקרובה. כולם היו מגיעים לכאן. תשאל כל יהודי, איך עברה לך השנה? כל אחד יגיד לך, תשמע, יכול להיות יותר טוב. יחידים יגידו לך, תשמע, השנה, איזה שנה הייתה. אבל כל אחד מצפה שהשנה הבאה תהיה יותר טובה מהשנה. בין ברוחניות, בין בגשמיות. אומר לך, אבייב וריש לקיש אומרים לנו, כשהבעל קורא בשבת הזו, ואנחנו שומעים את הקריאה הזו, את כל ה-98 קללות שאמר משה רבנו, בזה אנחנו מסיימים את הקללות של השנה, זהו. תכלה שנה וקללותיה, זה השבת הזו. זה לא יהיה יום אחר. ככה אומרת הגמרא, עזרא הסופר. מי לנו גדול מעזרא הסופר? עזרא הסופר אומר, אתה קורא פרשת כי תבוא לפני ראש השנה, כדי שתכלה שנה וקללותיה. אנחנו בשבת הזו, אומר לך עזרא הסופר, סיימת עם הקללות של השנה. אתה יכול כבר להתחיל להתרגל לשנה הבאה, לברכות של שנה הבאה. לבראשית ברא אלוהים. אתה יכול כבר לחכות לברכות. אז אנחנו מבינים מה אנחנו פועלים בקריאת התורה שנקרא השבת הזו.
אנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא, זהו, גמרנו. הגענו לסוף, לסוף של הכללות. עכשיו, מכאן ואילך צריך להתחיל את הברכות. ככה גילו לנו חכמים. אבל מישהו מאיתנו מאמין? אם היינו יודעים ומאמינים, היינו באים ורצים לשמוע את הקריאה הזו, כי אנחנו רוצים, גמרנו. תכלה שנה וכללותיה. אנחנו כבר רוצים להתחיל את השנה החדשה עם כלים חדשים. עוד אמרו לנו חכמים. כתוב בהלכה שבראש השנה, כן, אנחנו צריכים לקרוא והשם פקד את שרה. זה קוראים בקריאת התורה, ביום הראשון. מה מפטירים? מפטירים על חנה. למה קוראים והשם פקד את שרה? ולמה מפטירים את חנה? אומר המשנה ברורה, לפי שביום ראש השנה נפקדו שרה, רחל וחנה. אז מה יש? כל יום נפקדים נשים. חסר נשים? כל יום אתה נלך לבית חולים. לך מעייני ישוע. תראה, כל יום יש לדעות. חסר לדעות. אבל אנחנו כולנו הרי יודעים ששרה, רחל, שרה עקרה אין לה ולד. שרה לא היה לה מציאות שיכולה להביא ילדים. אין מציאות כזו. כתוב שהייתה איילונית, לא היה לה בית רחם בכלל. לא היה מציאות ששרה תביא ילדים. מה קרה? שרה התפללה. ביום ראש השנה, היא פשוט הפכה על עצמה את מידת הדין למידת הרחמים. והיא נהפכה לבריאה חדשה. יש שרה שלפני ראש השנה, ויש שרה של אחרי ראש השנה. השרה שלפני ראש השנה היא עקרה, היא לא יכולה להוליד. אבל השרה של ראש השנה, זה שרה בריאה ושלמה שכבר יכולה להביא ילדים ולהביא ילד כמו יצחק. בראש השנה. אומרים לנו חכמים, זה לא רק שרה. אם זה רק שרה, מה זה קשור אלינו? אתה בראש השנה יכול לפקוד עקרות. אתה, כן, אנחנו האנשים הפשוטים שלנו. אנחנו יכולים, יבוא אליך איזה יהודי, תגיד, תשמע, 10 שנים אין לו ילדים, 15 שנה אין לו ילדים, או יהודי לא זכה למצאת הזיווג שלו. אתה אמר לו, תשמע, בראש השנה מה שהיה היה, תכנה שנה וכללותיה. השנה אתה מביא ילדים, השנה אתה מתחתן. אם אתה מאמין בזה באמונה שלמה, אתה מקבל את זה. והשם פקד את שרה. בשביל מה אנחנו קוראים את זה? כדי לחזק לנו את האמונה לדעת שביום ראש השנה אנחנו קובעים את הגורל שלנו במשך השנה. אתה רוצה שהשנה הזו שתבוא עליך, יהיה לך חיים קלים, תהיה בריא, לא תצטרך לבקר בבתי חולים, שלא יהיה לך קשה פרנסה, שיהיה לך זמן ללמוד ולעסוק בתורה. אתה קובע לעצמך בראש השנה מה יהיה. אף אחד לא יעזור לך. אתה. אמר פעם אחד הרבנים, היה איזה יהודי אחד באמצע החורף, הצטנן, קיבל דלקת רות ונפטר. כולם אמרו, למה הוא נפטר? דלקת רות. הצטנן, הסתבך. מה אמר אותו הרב? לא דלקת רות, ולא הצינון הרג אותו. אתה יודע למה הוא נפטר? כי בראש השנה נגזר עליו שהוא ימות. ואם בראש השנה הוא היה מתפלל, אולי היה יכול לשנות את גזר דינו. יכל לחיות עוד שנה. זאת אומרת שבראש השנה אנחנו, יש לנו את הכוח, אבל אנחנו לא יודעים להעריך את הכוח שלנו. אנחנו הולכים לרבנים, הולכים לבקש ברכות, הכל טוב ויפה. אבל תכיר את עצמך. נכיר את עצמנו איזה כוח אנחנו יכולים לפעול. כתוב בחז"ל, כשאנחנו תוקעים בשופר, אז הקדוש ברוך הוא עומד מכיסא דין ויושב על כיסא רחמים. אם אנחנו רק היינו מתבוננים, מישהו מאיתנו יכול להזיז את בורא עולם? מישהו מאיתנו יכול להזיז את בורא עולם? אף אחד לא יכול, מי יכול להזיז את בורא עולם? אבל כשאנחנו תוקעים בשופר, אנחנו פשוט מזיזים את בורא עולם. ולא סתם מזיזים אותו מכיסא אחד לכיסא השני. אתה מזיז את בורא עולם מכיסא דין, מאסונות, ממחלות, ואתה הופך את הכל לרחמים. מי עושה את כל זה? אנחנו האנשים הפשוטים. אנחנו בראש השנה, כשאנחנו שומעים את השופר, אנחנו פשוט הופכים את מידת הדין למידת הרחמים. יש לנו את הכוח הזה.
אנחנו מבטלים את כל המחלות, סוגרים בתי חולים, פותחים בתי כנסיות, בתי מדרשות, פותחים לאנשים עסקים שיוכלו להרוויח. מי עושה את כל זה? אנחנו מעמידים את הקדוש ברוך הוא מכיסא דין לכיסא רחמים. אל מלך יושב על כיסא רחמים. זה מראה לנו כמה הכוח שלנו, כמה יש כוח, אבל אנחנו לא מאמינים. אבל אם היינו מאמינים, אומר לנו דוד המלך, אדם ביקר ולא יבין. אתה יודע איזה יקר יש לך? אתה יודע איזה אוצר אתה? אבל ולא יבין. נמשל כבהמות. אז מה התפקיד שלנו? התפקיד שלנו זה לדעת ולהאמין באמונה שלמה. נרצה או לא נרצה, זו מציאות, זו עובדה. מכניסים אותנו בראש השנה, דנים אותנו, אבל מצד שני גם נותנים לנו את כל הכוחות ואת כל הכלים לקבוע מה יהיה איתנו במשך כל השנה. אז אם אנחנו בעזרת השם, בעזרת השם, נתפלל להקדוש ברוך הוא ונבקש מהקדוש ברוך הוא, תכלה שנה וקללותיה, תחל שנה וברכותיה, שהשנה הזו שתבוא עלינו לחיים טובים ושלום, תהיה שנה של בריאות, של שמחה, של פרנסה טובה, של ריבוי בתורה ומצוות ומעשים טובים, בעזרת השם, הקדוש ברוך הוא ייתן לנו כתיבה וחתימה טובה, ושנה טובה מבורכת, ונזכה לגאולה השלמה במהרה בימינו, אמן ואמן.